שלום חברים, הגיעה לנו חצובה סופר מקצועית, באיכות הכי גבוהה שקיימת היום בשוק. שים לב, נותן לך גם מצב של מעמד שולחני, אוקיי? אתה רואה פה, אני רק מצמיד אותו טיפה, הוא נפתח בצורה אוטומטית, כמובן מגיע עם שלט נשלף שהוא מגנטי, שים לב לקלות, בלוטוס, אפשר לצלם איתו. שים לב, עכשיו בא לי להפוך אותו לחצובה מקצועית, כן? מגיע עד ל1.80 מטר, אתה יכול לסובב אותו באיזה צורה שתרצה, כל המכשירים נכנסים חברים שלי, כן, גם 16 פרו מקס, הכל נכנס לפה. עכשיו אני סיימתי עם המוצר, אני רוצה להחזיר אותו למקום, פשוט מאוד חבר שלי, נשיכה קטנה למעלה, סגור, לוקח אותו לכל מקום, מתאים לטיולים, לצילומים, לקחת אותו לחול, פשוט קל, נוח, האיכות של החומר, זה בזה קלות. זה עכשיו מעמד שולחני. רק באולפון חברים, כמובן יהיה גם מחיר השקה. תודה רבה לכם.